טקס יום הזיכרון המשותף הישראלי-פלסטיני הוא אולי הטקס הכי נפיץ שמתקיים כאן. הוא מעורר מחלוקות, ביקורות, הפגנות, ובכל שנה מחדש מתקיים המאבק המתמיד בין תומכי הטקס למתנגדיו. דבורה היא אם שכולה לדני גונן, שנרצח מירי מכוון של פלסטיני לפני 4 שנים, בעת שטייל במעיין הסמוך להתנחלות דולב. פגשתי אותה כדי לשמוע מדוע היא מתנגדת לקיומו של טקס הזיכרון המשותף הישראלי-פלסטיני. אני גם סבתא שכולה, ואני אם שכולה. אני אם חד הורית עם 5 ילדים, שמה שאת רואה עכשיו זה לא מה שהיה לפני כן. המשפט הכי שגור בבית היה שמשפחת גונן לא נופלת. ולמה באמת, היה חשוב לך לדבר בנושא כל כך קונטרוברסלי כמו טקס יום הזיכרון המשותף? הם קוראים תיגר על 99% מהעם, רבותיי, לא חשבתם על זה? אני לא מנחסת אליי את השכול. אני כל כך יכולה להבין את הכאב, ואתם רוצים לקבל את המקום שלכם, ותקחו את המקום שלכם. זה חייב להיות באותו מעמד, זה חייב להיות באותו זמן. אתם חייבים להביא משפחות של מחבלים. אני חושבת שמי שרוצה להגיע לפה זה מישהו שרוצה להפסיק את הקורבנות ולהפסיק את המלחמה ולהגיע לפתרונות אחרים. זה מה שברור לי, כי מי שלא רוצה לא מגיע לפה. אני חושבת שרוב האנשים שמגיעים לכאן הם לא הורים של מחבלים, וזו אמירה שאומרים אותה כדי להרחיק ולהפוך את כל הערבים למחבלים באיזושהי צורה, או אנשים שקשורים למחבלים. בעלם אנהו פי הדהי לחזת בזאת יוג'ד אשחס פי גזה יוטאביעונה הדהי למרסם חייתו תנטלי קלובהם רגבה פי תגייר אורידה אן תעלפו אנה הזה לחפל ימנחהם אלאמל אידן. טקס יום הזיכרון הישראלי-פלסטיני מתקיים בכל שנה במקביל לטקס יום הזיכרון הממלכתי, במטרה להכיר בכאבם של שני הצדדים בסכסוך ולייצר דיאלוג בין שני העמים. מאוד חשוב לקיים טקס כזה מסיבה אחת פשוטה, שזה רצון המשפחות השכולות או חלקן. זאת סיבה מספיק טובה בשבילי. אני לצערי איבדתי את אחותי בפיגוע, ואין לי הרבה דרכים לעצור את כל הטירוף הזה שקורה פה. זה כאילו החלק המינימלי והקטן אולי הסמלי שלי להגיד שצריך לשים סוף לסכסוך הזה. ואני לא מוכנה לתת את ידי להאדרת הקורבנות ולהמשיך את המיתוס הזה שזאת הדרך היחידה ואין שום דרך אחרת. ויש נקודות שאת יכולה להזדהות, נאמר, עם כן מאוד משפחות השכול שבאות מהצד השני. אני בהחלט מזדהה עם הכאב על האובדן, עם ההתמודדות, עם האובדן, אני מזדהה בכל המעמדה. אותו כאב, אותה התמודדות. שאתם רוצים לקיים טקס אלטרנטיבי, שהוא טקס נוגד את כל מה שמסמל יום הזיכרון לרוב העם במדינה הזאת. תיקחו תאריך אחר, תיקחו מקום אחר. הרעיון של לעשות את זה פעם אחת כאן ופעם אחת שם, מדוע לא בעצם? כאילו, אין שום סיבה רעיונית שלא. אגב, אני חושבת שמבחינת הפלסטינים אולי מגיע להם שיעשו את זה פעם אחת ברמאללה, כי בכלל לא נותנים להם להיכנס לפה. יום הזיכרון הוא לא חייב להיות משוייך רק לצד אחד של הקונפליקט, אלא לשני הצדדים. שני הצדדים שותפים, שני הצדדים נפגעים, ולכן היום הזה לא משוייך בעיניי רק לצד אחד, אלא לכל הצדדים. אם זה היה ביום אחר, זה מאבד את המשמעות. אנחנו מדברים על קורבנות של אותה מלחמה. לדעתי, כל הקונספט הזה של הטקס הוא צורך של אוכלוסייה מסוימת להתנצל בפני העם השני, שאנחנו כבשנו ואתם לא רוצים להיות עם כובש, ולכן אתם פועלים כמו שאתם פועלים. אני לא חושב שיש פה אקט של התנצלות, אני חושב שיש פה אקט של שאיפה לעתיד טוב יותר, לתקווה. הסיבה שלמשל אני באתי לפה היא כדי להביע את ההשתתפות שלי בצער של כל מי שנפגע מהמצב שאנחנו נמצאים בו. זה אפילו לא התנצלות, זו זעקה, די נמאס לנו למות. נשאלת השאלה, מה כל כך מאיים בטקס שכול משותף לישראלים ולפלסטינים שהם קורבנות של אותה מציאות? אולי בעצם כי טוב לנו עם זה שאנחנו הקורבן היחידי בזירה? ואני חושבת שלהכיר בזה שגם הצד השני כמונו, אמהות כמונו וחללים כמונו וילדים כמו הילדים שלנו, זה הצעד הראשון בשביל לעשות שלום. שמי אוקי מרושק, אני
מנהלת שותפה במדרשת אדם. התחום בגדול, קוראים לו עיתונות שלום, ידוע בעולם בתור פיס ג'ורנליזם, ונתיידד עם הנושא הזה, נראה מה המרכיבים שלו. מוצא אחד של התחום של פיס ג'ורנליזם, שעליו בעיקר נדבר במהלך ההרצאה, זה אותו תחום של גישור ופתרון סכסוכים. יש קבוצות כמו שלכם שמתכנסים, יהודים וערבים וכן הלאה וכן הלאה, לומדים את צורת החשיבה הגישורית, מנסים ליישם אותה באפיקים שונים. אנחנו יודעים על אנשים שמסתובבים בעולם ומסייעים במצבי קונפליקט לפתור סכסוכים באמצעות הכלים האלה שפתחו במהלך השנים. אבל יש תסכול מאוד גדול מפני שכולנו יודעים, ואנחנו גם יודעים את זה בחוויה הקיומית שלנו כאן, שכנראה הצורת עבודה הזאת היא אפקטיבית ברמה מאוד לא מספקת. את כל מי שנמצא בתוך התחום הזה שנים מעטות או שנים רבות, יודע שאנשים באמת משקיעים את חייהם, הולכים מקבוצה לקבוצה, הולכים ממקום למקום, נפגשים, עושים את המיטב. משהו לא זז ברמות הגלובליות, הלאומיות, והרבה פעמים גם בקהילתיות. אין אפשרות שהעבודה הזאת תהיה אפקטיבית, אלא אם כן יש לה איזשהו רקע תומך. זאת אומרת, אם מגיעים, נגיד, לסביבה שהיא בתוך קונפליקט מאוד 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 עמוק, דוגמה שלנו של הסכסוך הישראלי-פלסטיני היא דוגמה טובה לצורך העניין הזה, אז אנשים באים לסמינרים, לדוגמה, והם יחזרו אחר כך בחזרה לסביבה שלא מדברת את השפה הזאת, שלא מכירה את צורת החשיבה, לפעמים מתוך זרות מאוד מאוד גדולה של הקבוצות. יחזרו אחר כך לקהילה שלהם, לאיזשהו מרחב, שאו שיסתכלו עליהם, אתם יודעים, כמו יצורים מעולם אחר, או שמהר מאוד האפקטיביות תיבלה בתוך מציאות שהיא עוינת, קונפליקטואלית, מציאות כיבוש, מציאות אחרת, שכאילו נשאלת מיד השאלה, מה בין מה שחוויתי במרחב אחד לבין מה ש... סליחה, למה שמתרחש בחוץ. צריך לייצר סביבה תומכת כדי שתהיה אפקטיביות לפעילויות מהסוג הזה. עכשיו, זה כמעט, אתם יודעים, vicious circle כזה, מעגל קסמים מאוד מתסכל, כי בשביל שתהיה סביבה תומכת צריך אנשים שעברו תהליכים, אבל בשביל שיהיה אנשים שעברו תהליכים צריך סביבה תומכת. אז יש פה איזשהו מעגל שיש שאלה מאוד לא קלה, איך פורצים אותו? עיתונות, אם היא תשתנה, היא תוכל ליצור מרחב שהוא יותר נוח לפעילי השלום והפותרי סכסוכים למיניהם. ואם גם היא תטמיע את צורת החשיבה הגישורית בתוכה, היא יכולה להשפיע בצורה מאוד מאוד רצינית. א', משום שאנחנו יודעים שאנחנו בעידן תקשורת, בסוגים שונים של תקשורת. זאת אומרת, אנשים מחוברים למדיה חברתית, הם מחוברים לתקשורת הממוסדת, יש לנו את העיתונים, את הרדיו. התחום הזה שהוא בעל השפעה כל כך גדולה, יומיומית, שעה שעה, באמת, זה אין כמעט, אין לנו פוס בכלל, אין לנו הפסקה בכלל מהדיאלוג הזה עם התחום הזה, חייב להיות מגויס למטרה של עיתונות שלום, שוב משתי סיבות, אחת כדי ליצור מרחב נוח יותר למי שעוסק בתחום, והשני, שהתחום שלעצמו, אם הוא אכן התגייס לשינוי דפוסי חשיבה, יש לו אפקטיביות שהיא מאוד מאוד גדולה. אז קודם כל נזכור שהסבר אחד לעיסוק בכלל בעיתונות שלום, זה מרחב תומך, ומצד שני מרחב משפיע. שני הדברים האלה שאנחנו יכולים לציין אותם לפנינו. מה אנחנו אומרים בעצם ברוב הגישות של פתרון סכסוכים? הנושא של פתרון סכסוכים בעצם אומר שני דברים. אחד, איך אנחנו, כשאנחנו באים לפתור סכסוך,
איך שאנחנו באים לפתור סכסוך, איך אנחנו מבינים את המצב, איך אנחנו מנתחים את המצב, והחלק השני זה איך אנחנו פותרים את המצב. זה שתי יחידות שאנחנו פועלים בתוכם. האיש או האישה שעוסקים בפתרון סכסוכים, מאמצים צורת חשיבה איך להבין את הסיטואציה, אחרת מאשר איש המלחמה, ואיך לטפל בסכסוך, שזה החלק השני, כמעט של כל השיטות שעוסקות בגישור ובפתרון סכסוכים. עדיין אנחנו יודעים בעולם הגישור ועולם הפתרון סכסוכים, שיש כמה הבחנות שצריך לעשות אותן, שיש הבדל גדול בין סכסוכים עיקשים, שזה מושג בפתרון סכסוכים, סכסוך עיקש, ויש סכסוכים, לא נגיד רכים, כי אי אפשר להגיד סכסוך רך, אבל יש סכסוכים עיקשים ויש רכים. אני אתן דוגמה, סכסוך עיקש זה לדוגמה סכסוך של הישראלי-פלסטיני. יש לו כמה מאפיינים ידועים, הוא ארוך מאוד, הוא מתמשך מאוד. אנשים במובן, בעיקר הקבוצות החזקות בדרך כלל בתוך קונפליקטים כאלה, פשוט מתרגלות אליו בסוג מסוים אפילו של נוחות. כאילו, הוא לא, הוא אמנם הוא גובה מחירים בזמנים כאלה ואחרים, אבל לקבוצות החזקות הוא לא גובה מחיר מאוד מאוד גבוה יומיומי. אז יש מין התרגלות למצב. מהצד השני יש בעצם יחסי כוח ואי שוויון מאוד מאוד קיצוני בין הקבוצות. אז הצד המפסיד בתוך המהלך הזה עושה מהלכים כאלה ואחרים, זה כרגע לא, אנחנו לא נכנסים לתוך העניין הזה, אבל זה משהו ששני הצדדים חיים עולמות מאוד מאוד נפרדים אחד מהשני. אז התודעות שלהם הן נפרדות, כאילו יש איזושהי הבנה מאוד שונה של המציאות של קבוצה אחת ושל קבוצה אחרת. קודם כל אנשים מאמצים והעיתונות מאמצת יחד עם זה. כמו שאמרתי לכם, חוויית נפרדות של שתי הקבוצות, חוויה של עוינות של שתי הקבוצות. עוינות אם אתה שייך למחנה אחד, חרדות וחשש אם אתה שייך רק למחנה אחר, אבל יש איזשהו פיצול גם רגשי וגם קוגניטיבי בין שני המחנות. יש העמדה מאוד ברורה בתפיסות שלנו שיש אנחנו ויש הם. כאילו התמונת עולם הנבנית בתוך סכסוכים עיקשים, דרך אגב לא רק בתוך סכסוכים עיקשים, אפשר להגיד על זה אחר כך עוד כמה מילים, אבל בגדול זה אנחנו והם, זה תפיסה בדרך כלל של או פחד או עוינות כלפי הלא אנחנו, וזה תחושה עמוקה מאוד מאוד שמה שטוב לנו זה רע לאחר ולהפך, זאת אומרת אנחנו מכירים את זה בניסוחים של win-win, או זאת אומרת אם צד אחד מנצח בהכרח הצד השני חייב להפסיד, ואם צד אחד מפסיד בהכרח הצד השני חייב להרוויח. שזה קלאסי, אנחנו כולם מכירים את ה-win-win, שכאילו מצב אידיאלי זה ששני הצדדים נמצאים במציאות, שמה שהם עושים כולם מרוויחים ממנה. במצב קונפליקט זה ממש הפוך, התודעה שלנו שיש אנחנו ויש הם, שיש את הצורך הזה לעשות את ההפרדה, אבל כל זה גם מתלווה בסכסוך עיקש, להצדיק את העמדה שלנו. הצדקה, אלמנט ההצדקה. זאת אומרת, האחר הוא שלילי, אנחנו מדהימים. בשביל לחיות צריך בעצם להקטין את האחר כמה שאנחנו רק יכולים, אם אפשר לפגוע פיזית, זה גם בסדר, כלכלית, אחרת, או לשמור איזה שהם איזונים, שיהיה ברור שיחסי הכוח הם יחסי כוח שנשמרים. אבל בתוך כל הדבר הזה גם נבנה, שעל זה מדבר מאוד מאוד בהרחבה פרופסור דניאל ברטל, מנגנוני הצדקה. מה זה מנגנוני הצדקה האלה? מנגנוני הצדקה האלה בעצם, בואו ניקח דוגמה, אני אקח דוגמה כרגע, אני מייצגת קבוצה יהודית.
ברור שיש מלחמה. הבנים שלי מתגייסים למלחמה. מה אני אומרת להם? אני יודעת שאני יכולה מצד אחד לבוא ולהגיד להם, אנחנו הרעים, הם הטובים, ולבנות תודעה כזאת, ואני מיד מתגלגלת באופן מאוד מאוד מהיר, רגע, הוא הולך מחר לסכן את חייו, אני לא יכולה שהוא יבוא עם החולשה, עם החולשה הזאת לתוך שדה הקרב. אני חייבת לצייד אותו באיזשהם אלמנטים רגשיים, שהוא יוכל לשמור על חייו, לבצע את המשימה, וכן הלאה וכן הלאה. כדי לעשות את זה, אני אומרת, גם ברמה האישית וגם ברמה הלאומית, זה מנגנונים שהם בעצם מזינים אלה את אלה. אני צריכה שזה דרך אגב משותף לשני הצדדים במינונים אחרים. אני חייבת ליצור תמונת עולם של הצדקה של הסכסוך. של הצדקה של הפעילות שכל אחד מאיתנו עושה בתוך העולם הזה של הסכסוך. והעיתונות שאנחנו בעצם מצביעים עליה, שהיא רובה ככולה עיתונות שתורמת לסכסוך ולא לשלום, אתם יכולים בצורה מאוד מאוד ברורה לראות את כל האלמנטים האלה שאני כרגע תיארתי לפניכם. מאחר ואנחנו בתוך קונפליקט, והוא קונפליקט עיקש מה שנקרא, והוא בין קבוצות, אז יש כאלה שאומרים, בוא נלך להצעה שהייתה פה, והיא נכונה, יש בה אלמנט נכון, נעשה הומניזציה של הדיון. הם מבלבלים רק בין הומניזציה לבין אינדיבידואציה. זאת אומרת, מה הם אומרים בעצם? יש ניכור, ויש בזה דברים מאוד נכונים. כל צד בכלל לא רואה שיש שם בני אדם. זה כאילו, תסתכלו בעיתון, יש יהודים, יש ערבים, יש כזה, יש כזה. זה גם עם איזושהי הפחתה או פגיעה נכון, ואז אנחנו, מה התפקיד שלנו? כעיתונאים הם אומרים. מצד אחד התפקיד שלנו זה לספר את הסיפור האישי, מה עומד מאחורי הדיבור הכוללני הזה. הסיפור האישי מאפשר לנו להזדהות, מאפשר לנו להכיר במורכבות, מאפשר לנו מיני דברים. אז אומרים לנו חסידי עיתונות שלום, אנחנו בדרך להומניזציה של השיח. אחת האפשרויות לייצר את ההומניזציה של השיח היא באמת לשבור את ההכללות ולספר את הסיפור האישי. אבל, אמרנו גם אבל יש סכנה מאוד גדולה שבהפיכת כל סיפור שהוא סיפור פוליטי-חברתי לסיפור אישי בלבד, אנחנו בעצם מחטיאים את הבנת המציאות ואת הבנת הסכסוך, וגם לוקחים את הכוח מקבוצות מסוימות. זאת אומרת, אנחנו צריכים לשמור פה על איזשהו מתח שהוא מאוד מעניין בין הומניזציה על ידי זה שאנחנו מביאים את הפרטים לקדמת הבמה ואת הסיפור האישי, אבל מצד שני, שלא נשתמש בתהליך הזה של פירוק הסכסוך מהמרכיבים הקבוצתיים שלו לאישים, כדי בעצם להכחיד או לייצר תהליך של אי-הכרה בקבוצות כאלה או בקבוצות אחרות. עיתונות שלום תגיד לנו, הומניזציה כן, ביטול הקבוצתיות ממש לא בהכרח. זאת אומרת, צריך פה להיות מאוד זהירים בתוך המהלך הזה. והסדרה האחרת לגמרי שאליה פונה עיתונות השלום, היא מתעסקת בעיקר במשהו שעיתונות היום כמעט לא מתעסקת, וזה לא בשאלה מה יש, אלא בשאלה מה אנחנו רוצים שיהיה. שזה הבדל מאוד גדול בין עיתונות שלום לבין העיתונות הקיימת. העיתונות הקיימת מגדירה לעצמה, לכאורה או לא לכאורה, את עצמה כעיתונות מדווחת. על מה היא מדווחת? היא מדווחת על מה שקורה עכשיו. כאילו תמונת העולם שלה היא לא נוצרת מתוך איזושהי ראייה של מצב אחר שיכול להיבנות. אנחנו די תקועים, והעיתונות ביחד איתנו. אז עיתונאי השלום במובן הזה הוא סוכן של קידום החשיבה היצירתית של בניית העתיד הרצוי.
באיזה מובן? באופן הזה שהוא שובר את תמונת הסכסוך הקיימת, היא או הוא שוברים את תמונת הסכסוך הקיימת, מייצרים מרחב הרבה יותר פתוח לנרטיבים השונים שהם עוזרים לשבור את התמונה הזאת מצד אחד, אבל הם גם בעיקר נותנים לנו כיוונים אחרים לגמרי להבנה שיכולה להעשיר את היכולת של העיסוק במסע ומתן, שהוא תקוע כי הוא כנראה לא, גם המציאות לא מתוארת נכון וגם תמונת העתיד היא לא של כל מי שנמצא בתוך המרחב הזה. אז תזכרו עוד מרכיב של עיתונות שלום שאני סוגרת, של עיתונות שלום, שזה אזרוח של השיח. שאנחנו עוזבים את השאלה הביטחונית בניסוחים הקיימים שלה, ואנחנו עוברים לתעד בשפה אזרחית, שזה שפה של זכויות, שזה שפה של מה עובר על האזרחים, את עולם הסכסוך, וזה עוד פרספקטיבה שהיום אנחנו נמצא אותה מעט מאוד. אז תודה רבה. נאנסתי ואני מרגישה חסרת אונים. השמידו לי את הראיות ואין לי מה לעשות עם זה. אין לי איך למצות את הדין עם הבן אדם שהרס לי את החיים. אז דמייני לך, שאחרי שעברת את הגיהנום של החקירה שלאחר האונס, את מגלה שמה שיכול היה לשמש כראיה קריטית במשפט, פשוט נעלם. זה מה שיכול לקרות עם ערכת האונס, שהיא תיק הראיות הביולוגיות שנאסף מהנאנסת בבית החולים מיד לאחר האונס. משרד הבריאות קבע נוהל ב-2003, בנוהל הזה כתוב שערכות אונס שנדגמו בבתי חולים, ראיות ביולוגיות בתיקי עבירות מין, אם זה זרע, שיער, רוק או כל דגימה ביולוגית אחרת, מושמדים אחרי 3 חודשים. ואכן, הנוהל קובע כי כל עוד הנפגעת קיבלה החלטה שלא להתלונן במשטרה, הדגימות הביולוגיות יישמרו ל3 חודשים בלבד. לאחר תקופה זו, הערכה תושמד. מצב אבסורדי זה, המתקיים שנים רבות, הוביל לקיום דיון בכנסת בחודש מאי עם נציגות מהגופים הנוגעים בדבר. מוצגים לא מושמדים במשטרה. המשטרה, ההנחיה בטח בעבירות חמורות, גם אחרי שהתיק נסגר, שלא להשמיד את המוצג. כבר קרה שבתי החולים איבדו ערכות. כל זמן שאנחנו מדברים על השמדת הערכות, זה נשמע מאוד חלק ומכבסת מילים, כי מה שעושים באמת זה משמידים ראיות שעלולות להפליל בן אדם שהוא תקף מינית. תקופת ההתיישנות על תביעות אונס היא בין 7-15 שנים, תלוי במקרה. כלומר, המחוקק הבין שלעיתים רק אחרי הליך של טיפול וסיוע שנמשך שנים, מקבלת הנאנסת את ההחלטה והאומץ להתלונן. אז מדוע קבע משרד הבריאות נוהל שלא מתיישב עם תקופת ההתיישנות? כדי להבין זאת, צריך לחזור אחורה בזמן לתחילת שנות ה-2000, כשבוולפסון הוקם בהתנדבות חדר הטיפול הראשון לנפגעות תקיפה מינית. אנחנו הקמנו את זה מתוך יוזמה מקומית, בהתנדבות של אנשי צוות, כיוון שלא היה איזשהו מודל שהיינו צריכים להסתמך עליו או היינו יכולים להסתמך עליו, החלטנו שתקופה של 3 חודשים זו תקופה סבירה למישהי שקרוב לוודאי תרצה להתחרט, קרוב לוודאי תתחרט. בשנת 2003 קבע משרד הבריאות נוהל דומה לדרכי העבודה שנקבעו בוולפסון, כולל הקביעה כי פרק הזמן בו תשמר הערכה יהיה 3 חודשים בלבד. מאז, הנוהל לא עודכן והקביעה נותרה עד היום, למרות הסתירה הברורה בינה לבין תקופת ההתיישנות המוגדרת בחוק. אישה שעברה התקפה מינית או אונס או כל דבר אחר מגיעה, לוקחים ממנה את כל הערכה. היא לא מגישה תלונה, היא עדיין לא מספיק חזקה, היא חלשה, היא כואבת. אחרי שנתיים היא רוצה, היא פונה אליכם, שלום, איפה הבדיקה שלי? יש מצב שתגידו לה, הבדיקה הושמדה? כן. מצאתי את עצמי בבית חולים, עוברת את כל הבדיקות, אני עדיין ניסרת, עוד לא הודיתי בפני עצמי שנאנסתי, ובאותו רגע אומרים לי להחליט אם להתלונן או לא, כדי לדעת אם לוקחת את ה-DNA שלו. ולא ידעתי מה לענות, אז עניתי שלא. במהלך הדיון הגיעו נציגות המשטרה, משרד המשפטים ומשרד הבריאות להסכמה שיש לשמור על ערכות האונס לפחות בהתאם לתקופת ההתיישנות. אז מי אחראי לשמירתן והיכן הערכות ישמרו? לא בדיוק ברור איך שומרים, איך נכון לשמור את הראיות האלה. זה ראיות שהן מתקלות אני מניחה. אם הדגימה מטופלת כהלכה אפשר לשמור אותה לשנים רבות או
כערכה או כ-DNA שהופק בתנאי הקפאה. אם גם קובעים את הפרופיל הגנטי של ה-DNA, בעצם אפשר לשמור את זה לתקופה בלתי מוגבלת כקובץ מחשב. מסתבר שהיעדר נועל מוסכם יוצר גם אפליה. אם נאנסת והגעת לוולפסון בחולון, ייתכן ויזרקו את הערכה שלך אחרי 3 חודשים בלבד. אבל אם הגעת לסורוקה, ישמרו אותה אפילו 6 שנים. גם האופן שיקחו את הדגימות, אם בכלל, הוא תלוי בית חולים. לא מכולם לוקחים ערכות, ולא כל הערכות האלה מגיעות למעבדה לזיהוי פלילי של המשטרה, חלקן נשארות בבתי החולים. ממשרד הבריאות נמסר בתגובה, אנו נמצאים כעת בתהליך עדכון נועל תקיפה מינית. יצאה הנחיה עד לעדכון סופי של הנועל לא להשמיד ערכות אונס. משרד הבריאות, אחד הדברים הכי בעייתיים זה שהוא בעצם לא שומר אפילו תיעוד של כמה נפגעות הגיעו, כמה נפגעות נלקחה מהמרקה, כמה ערכות מתוך מה שהוא לקח הושמד. אנחנו בחוסר אדיר של נתונים. ערכת האונס מהווה ערך קריטי לא רק לנאנסת, אלא גם למשטרה בהצלבת מקרי אונס, התאמות DNA ופענוח פשעים. תמוע איך עד כה לא הוסדר נועל בנושא, ואכיפתו אינה מיושמת בקפידה על ידי הרשויות. אפילו אם זה נשאר בבתי חולים, ואם זה נשאר בתוך האחסון של בתי החולים, יש צורך בראייה משפטית ורגולציה משפטית של איך משמרים את זה ואיפה משמרים את זה. אחרי שנה הגשתי תלונה במשטרה. ואז גיליתי שהראיות הושמדו. איבדתי את כל הראיות שלי ואת הסיכוי לצדק אמיתי.